שלום לכולם ותודה שהצטרפתם אלינו לוובינר. אני תמיר גפן מ-Go Midgets ואני מארח פה את ישראל עזר, Professional Software Services Leader מ-IBM Rational ישראל. שלום לכם וצהריים טובים. באמת צהריים טובים. אנחנו התכנסנו פה היום בשביל לספר לכם מה בעצם חדש, מה הבשורה ב-CLM 2012, הגרסה החדשה של הסוויטה של רשיונל שהוכרזה לפני שבועיים בארצות הברית. אנחנו ניתן את ההיילייטס של CLM 2012, וכן לאחר מכן ניתן התייחסות מעמיקה יותר לחידושים ב-RTC גרסה 4. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני ראיתי צורך לבקש מישראל להסביר קודם כל קצת על ה-CLM והמשמעות שלו. אני למשל יודע ש-CLM זה Collaborative Lifecycle Management, ואני יוצא מההנחה שישראל תקן אותי אם אני טועה, שזה בעצם ALM, דהיינו Application Lifecycle Management, פלוס התייחסות לצד של שיתוף הפעולה. זה נכון? אתה יכול להסביר על זה? נכון, בהחלט. אני רוצה להסביר מה זה ה-CLM. באמת ה-CLM זה מה ש-IBM הוציאה לעולם, מה שכל שאר העולם קורא לזה ALM. וכשאני מתייחס כאן, אני מתייחס כאן לשלושה מוצרים שנמצאים תחת אותו שרת, אותו קור של ג'אז. אני מדבר על ה-RRC, Rational Requirement Composer, המנהל הדרישות שלי. במרכזו יש לנו את ה-RTC, מנהל הפיתוח, Rational Team Concert, ויש לנו בסוף התהליך, תהליך הבדיקות, את מה שאנחנו קוראים RQM, Rational Quality Manager, שמאפשר לי לבצע את הבדיקות ולדעת איזה דרישות מחוסות על ידי הבדיקה עצמה. המערכות שלנו כמובן הן תואמות לכל מערכות ההפעלה שקיימות בשוק, אם זה Windows, אם זה Linux, אם זה Unix, כל המערכות שקיימות בשוק, אנחנו נמצאים איתן באותו גוי ובאותה שיטת עבודה, כך שהמשתמש לא מעניין אותו ברקע איזה מערכת הפעלה עובדת, הוא משתמש באותו מוצר כלפי אותה מערכת הפעלה. אז רק בשביל לוודא שאני הבנתי נכון, למעשה מדובר פה בפתרון אחד שכולל בתוכו את שלושת המוצרים שנותנים מענה בעצם לדברים הבולטים ביותר במחזור תהליך הפיתוח שלנו, נכון? ניהול דרישות, ניהול פיתוח וניהול תצורה וניהול בדיקות. כולל באמת הטרייסביליות, דהיינו היכולת לתכנן מראש את הבדיקות בשלב ה-requirements, ולמעשה בסוף לבצע את הבדיקות ולוודא שיש לנו כיסוי בין מה שתכננו לבין מה שנבדק בפועל. נכון? בהחלט כן. אני רק רוצה להדגיש שה-RTC הוא כלי לניהול פיתוח שכולל גם בתוכו מספר קומפוננטות. למי שלא מכיר אותו, יש לנו את הקומפוננטה שנקראת plan, יש לנו קומפוננטה שנקראת bill, יש לנו קומפוננטה שנקראת work item או ניהול שינויים, ויש לנו קומפוננטה שנקראת SCM, שנקראת ניהול תצורה, כך שגם ה-RTC עצמו מכיל מספר קומפוננטות. אני מבין. אנחנו עוד מעט נתייחס באמת ל-RTC והחידושים בגרסה 4, אבל בוא באמת ננסה רגע להתמקד בחידושים של הפתרון הכולל. אתה יכול להגיד לנו באמת מה ה-highlights? אני אתייחס ב-highlights למעטפת כולה, לא למוצרים ספציפית למוצר RTC אני אתייחס בהמשך, כרגע אני אתייחס למעטפת. רק שתדעו לכם שיש שינויים גם ב-RRC וגם ב-RQM, גם בניהול הדרישות, וגם אנחנו לא מתייחסים אליהם בסשן הזה. אז אם אני אתייחס למעטפת כולה, אז יש לנו אפשרות לעבוד clustering for high availability, מה שאנחנו קוראים HA, מה שמוגדר בשפת העם הבקאפ החם שלי, היכולת שלי לבצע בקאפ של המוצר כאשר השרת נופל. יש לי אפשרות לעשות upgrade בצורה פאסטר. מי שעשה מ-2 ל-3 היה לו upgrade מאוד איטי. היום אנחנו שיפרנו מאוד את הוויזארד, והוויזארד יכול להיות וויזארד איטי, שאנחנו עוברים מסך, ויש לנו וויזארד שנקרא פאסטר, שנותן במכה אחת את ההתקנה ולא דורש ממך מעבר או בדיקות, הולך לפי מה שאבלבל עבורו. אם אנחנו נתייחס הלאה למספר 2 שלנו, incremental and faster upgrade, אני יכול לשדרג בצורה מדורגת. אני לא חייב לשדרג את הכל לגרסה 4,
אני יכול להשאיר שהשרת תהיה לי ב-4, ומספר קליינטים שבזמנם החופשי יוכלו לשדרג מ-3 ל-4, לא עושים מהפכות גדולות בתוך אתר הלקוח. הדבר השני, אני יכול בתוך המוצרים עצמם, הדבר השלישי, בתוך המוצרים עצמם אנחנו יכולים לעשות בטאבים לדעת את הפלן שלי, קרוס מספר הפרויקטים שמסביבי. זאת אומרת, אם אני אומר שיש לי פרויקט עם פלן, ואני יכול לדעת, ויש לי נניח 3 פרויקטים, אני יכול לדעת בטאבים באיזה מצב הפרויקטים האחרים נמצאים במצב, בהתאם לפרויקט שלי. אפשר לבדוק את זה בתוך ה-work item. הדבר הרביעי שלי זה אני תומך בקנבן. ומי שלא יודע קצת מה זה קנבן, קנבן זה מערכת אג'ילית, כמו שיש לנו סקראם שבטח הרבה מכירים. הסקראם עובד עם מה שאנחנו קוראים product backlog, release backlog, ואז באים הספרינטים. מערכת מאוד מאוד קבועה של שיטת עבודה, שגורמת לנו המון פעמים לניפוח עבודה בתוך ה-product backlog. זאת אומרת, אני לוקח המון משימות שחלק גדול מהם אני לא מסוגל לבצע, ואז כל פעם בספרינטים נשארים לי סנבות מספרינט אחר, בין ספרינט לספרינט. הקנבן אומר, אני לא עושה לך מהפכה, הוא לא דורש עבודה בספרינטים, אלא הוא מנסה לעבוד בהתאם למה שעכשיו, מה שאנחנו קוראים WIP, Work in Process. זאת אומרת, הוא מגביל לי מה את הפלואו של ה-work, את צורת העבודה שלי, עושה לי מעין דיאטה מסוימת, ומראה לי כמה אפשרי לעבוד וכמה אפשרי לבצע, ועל ידי הדיאטה הזאת, המדף שלי לא מלא בדברים שהם לא צריכים להיות. הם צריכים להיות up to date, הדברים שאני צריך לעבוד איתם כדי להגיע לבניית המוצר ולא להמיס דברים שאני לא צריך חוץ למערכת. וכמובן שהוא מאפשר לי, אם תיקח לדוגמה, הטסטרים מחכים עדיין לבדיקות ואין להם עדיין מוצרים, אני יכול לעשות איזשהו סטייט מסוים שנקרא ready for test. זה כבר מוכן לבדיקה, הוא מייעל לי את כל צורת העבודה בתהליך הפיתוח. אם מישהו ירצה לדעת יותר לעומק על הקנבן, איך הוא נראה, מוזמן לשאול אותי באתר או לפנות אליי במייל. הדבר החמישי זה מה שנקרא work item. יש לי אפשרות ממש לשלוט בכניסה ובבדיקה של ה-work item. עד היום היה לי אפשרות להגיד מי יכול לפתוח ומי לא יכול לפתוח ומי יכול למחוק. היום אני יכול להחליט מי יראה מה בתוך ה-work item עצמו. אוקיי, תודה רבה באמת על ההבנה של ההיילייט של ה-CLM. בוא נתמקד כרגע בחידושים של RTC 4. ישראל? אוקיי, אם אתם רואים בשקף מולכם, אז ה-RTC כבר 3 התחיל מזה, 4 מפתח את זה יותר. יש לנו טמפלטים אג'ילים, ויש לנו טמפלטים שנקראים פורמל. זאת אומרת, אנחנו לא מדלגים על זה שיש עדיין חברות שמפתחות במה שנקרא ווטרפול. הדבר הראשון שרציתי להגיד זה היכולת שלי לתמוך גם לאחור. כבר דיברתי על זה מקודם. קליינט, שרת של 4 יכול לתמוך בקליינטים של 3. יש לי אפשרות בפלן לעבוד עם מה שנקרא פרויקטים מורחבים, multiple project area. כמובן שציינתי מקודם את הקנבן, גם הוא קיים. יש לי אפשרות לעשות MS project הרבה יותר חזק, האקספורט והאימפורט מה-MS project לתוך המערכת. כן. והדבר השלישי שאני אתייחס אליו זה השיפורים המרבים, כפי שאני קורא לזה כאן Advanced SCM. ב-Advanced SCM יש לי אפשרות לבצע מחיקות שלא יכולתי, של ארטיפקטים, כמובן שהם דורשים פרמישן של אדמיניסטרטור. יש לי אפשרות לבצע צ'ק-אין לפי ההיסטוריה. זאת אומרת, אם עד היום הייתי עושה צ'ק-אין רק לגרסה החדשה שהייתה, אני יכול לפי ההיסטוריה להחליט שהצ'ק-אין הזה ייכנס לגרסה קודמת או לפני קודמת שהיא הייתה היציבה שלי. יש לי אפשרות שליטה ברמת הפולדרים. למה אני מתכוון? אחד הדרישות שבאות מלקוחות מניסיון שלי בשטח זה שהם דורשים לעבוד עם מה שנקרא read only component. זאת אומרת שיהיה קומפוננטה בפרויקט מסוים שהיא תהיה ב-read only, שם יפתחו אותה, בפרויקט אחד היא תהיה read and write, בפרויקט השני היא תהיה במצב של read only, והמפתחים יוכלו להשתמש בה לקומפילציה, אבל לא יוכלו
לגוע בקבצים, לעשות להם שינויים. היום, בגרסה 3, השיטה היא בפוליסי של הפרויקט למנוע מהמפתחים לבצע פעולה של דליבר. הוויה ושכח ראש הצוות לעשות את זה, אז הוא ייגעו בקבצים שלא רוצים לגוע. החלטנו לשפר את זה הרבה יותר חזק, אלא ממש ברמת הפולדרים. אני יכול לקבוע איזה פולדרים יהיו ב-read only, ואיזה פולדרים יהיו ב-read and write, וגם איזה פולדרים יהיו visible. אם אני רוצה להעלים פולדרים מסוימים שאני לא ארצה שאנשים ב-workspace יראו אותם בכלל, אז הם לא יקבלו את אותם פולדרים שאני מנעתי מהם בכלל לראות אותם. זאת אומרת, נניח QA יש עושה בדיקה, הוא לא צריך פולדרים של קוד, הוא צריך לעבוד במה שאנחנו קוראים קופסה שחורה, ב-executable, והוא לא צריך לגוע בקוד, אני פשוט את אותם פולדרים מעלים, והוא לא יראה אותם בסביבה שלו, שיפתח workspace. יש לנו שיפורים, simple SCM UI, יש לנו רכיב חדש לחלוטין שנכנס, שמאפשר לנו עבודה עם ה-Windows Explorer, זאת אומרת בלחיצת right-click על אותם קבצים שנמצאים ב-RTC, וכדי להזכיר לכם, קבצים שנמצאים ב-RTC יש להם בלון קטון בקצה הפולדר שמראה שהם בתוך ה-RTC, ואותם קבצים אני יכול לעשות עליהם right-click ולבצע בהם check-in, deliver, כל הפעולות שאני יכול לעשות ב-RTC בהתאם לקליינטים אחרים. אני רק מזכיר לכם שיש לנו שלושה קליינטים, קליינט Webby, Eclipse, וקליינט ויז'ואל סטודיו. הקליינט הזה יאפשר לי אינטגרציות עם הרבה מאוד מוצרים שלא היה להם אינטגרציה עם RTC, לעבוד דרך הקליינט הזה בקלות. יש גם אנשי ווינדוס שמאוד אוהבים לעבוד דרך הפייל סיסטם. הדבר הבא זה הבילד של אדסון, שאנחנו שיפרנו המון דברים בו, לא הזמן והעירייה לנתח את זה עכשיו. יש לנו אפשרות להריץ סקריפטים חיצוניים דרך ה-ID של RTC. אין צורך היה פעם לבנות סקריפטים בתוך RTC, אפשר להריץ אותם חיצוני. הדבר האחרון, אולי החשוב ביותר שנתבקשתי על ידי הרבה מאוד מפתחים, זה load rules. האפשרות שלי לקבוע מה ייטען לתוך הקומפוננטה. אני לא רוצה את כל הפולדרים, אני רוצה מספר, יש לי 20 פולדרים, אני רוצה רק 12, והוא רוצה רק 8, והוא רוצה רק 7, אני יכול להחליט בטעינה מה ייכנס ומה לא ייכנס. לא הכל חייב להיטען לתוך הקומפוננטה. כלומר, בעצם אתה מדבר על זה שאפשר להאיץ את הטעינה שתהיה מהירה יותר, ולמעשה גם לצמצם טעויות של מישהו שיקבל קבצים שהוא לא צריך. קודם כל, זה נכון מה שאמר תמיר, ודבר נוסף, בעיקר אני יוצר לי איזושהי היררכיה של הפולדרים בהתאם לקומפילציה שלי. יש לי מבנה מסוים, אני רוצה לשמור על המבנה as is מחוץ למערכת של RTC, ולהכניס אותו בדיוק לפי הסטרקצ'ר שהוא היה בחוץ. וזה מאוד חשוב לי, כי אחרת הקומפילציה לא תרוץ נכון. יפה. אוקיי, אז תודה רבה ישראל, ותודה רבה לכם שהקשבתם, ואני מקווה גם שהחומר הזה יועיל לכם. אם יש לכם שאלות נוספות על RTC ועל CLM, ובכלל איך אפשר לחבר את זה למוצרים אחרים של רשיונל, או בכלל למוצרים אחרים בתחום ה-ALM, למשל ג'נקינס שהוזכר פה וכדומה, אתם מוזמנים לפנות אלינו וליצור קשר, אפשר טלפונית 072-240-5222, ואפשר גם לשלוח אליי אימייל, TG, כמו תמיר גפן, @gomidgets.com. אז תודה רבה והמשך יום נעים.